לפעמים צריך לקחת חופש ולשכוח את המתחים, להשאיר בבית את הדאגות, לקחת חבר ושתי חכות, לצאת יחדיו אל הדרכים. שיר מקסים! כבר עדיף לשבת בבית סוהר ולבלוע 1,000 צפרדעים. הוא הבן שלי, הזקן שלי נוהג כמו קלוץ, אני מפריקם לקפוץ ישר בנות לגלגלים. דבר לא יגזני, כי אנו בחופשה והמפה תראה את המסלול. אוקסן, אל תשכחי לי, חכי בבקשה, הלוואי שיגמר כבר הטיול. רק עם מקסי אבא לכאן יחד בטיול כמו חברים טובים. אני נרגש הדמעות, כי אנו מהבית רחוקים. עכשיו הבנות. תחפורים זה הכיוון לנצ'ביל. סע לאט, יש בסביבה שוטרים. בוער לי שום דבר, כי רק ששבע תסע בדרכים. כן! של אוהבים. קליפורניה קרקובה, המכוני יותר שווה, תראו מי שולט כאן בדרכים. זה רק אני מקסי, כמו שני חלוצים. שוב הלכו, יהא! רכב מחלצים, לבברלי הילס לראות את הכוכב. הרפתקה בכל יום בשבוע, הרגעים אצלנו לא דלים. והדגות נתרמו כולם, היא נעלם איתם. יש לי תחושה אישית, זו אווירה חופשית, לנהוג לי בהיום, כך בדרכים. תודה רבה לעמי. אוי אוי אוי.